אני רוצה להפסיק אותך רגע. כל השנים האלה שאתם נפגשים איתם, יש חטיפות מטוסים, פיגועים בתוך ישראל, רצח של ילדים, בני ערובה, כל הטרור הבינלאומי הזה. איך זה מסתדר ביחד? זה הלך נהדר ביחד. מפני שמה הייתה המטרה שלנו? לשים לזה קץ. לעשות שלום, לשים קץ למלחמה. אני אף פעם לא מבין את ההיגיון של אנשים שאומרים, מפני שיש מלחמה, אסור לפעול למען השלום. אם יש מלחמה, אתה לא פועל למען השלום, אז המלחמה היא נצחית. לא, אבל מצד שני, אם אתה נפגש עם אנשים שלך אומרים שהם רוצים שלום עם ישראל, ולפנות לדעת הקהל הישראלית, ובאותו זמן עושים דברים שמפנים את דעת הקהל הישראלית נגדם. זה אנשים אחרים. אנחנו ראינו את אש"ף, כמו שראינו את ישראל, גוף עם הרבה מפלגות, עם הרבה זרמים, עם הרבה השקפות, עם ויכוח פנימי מתמשך, וכמו שהם ראו את בני שיחנו ראו בתפקידם לעזור לנו לכבוש את דעת הקהל הישראלית, גם ההפך נכון. אנחנו ראינו את אחת מתפקידנו לעזור להם, לעזור לערפאת, לעזור לכולם בצד השלום הישראלי-פלסטיני, להתגבר על האויבים. אנחנו ידענו מי האויבים. האויבים היה חבש, האויבים היו... בתוך אש"ף היה איש בשם פרוק קדומי, שהתנגד לכל המגעים הישראלים והיה מעריץ גדול של אסד בסוריה, מפלגת בעס. ואנחנו ידענו כולנו ידענו שאנחנו פועלים בסביבה מאוד מסוכנת. ושחלק גדול מדעת הקהל בשני הצדדים ראו בנו בוגדים. גם בי וגם בסרטאוי. הסוף היה כידוע, אני לא נרצחתי, אבל סרטאוי וגם חממי, שניהם נרצחו. איפה היינו? אנחנו עברו השנים במגעים האלה הבלתי פוסקים, עם כמה הישגים קטנים הייתי אומר. למשל יום אחד אחרי פגישה של מתי פלט עם סרטאוי, הסכימו שלקראת ראש השנה האזרחי, מה שנקרא, מתי כשהוא חוזר לארץ בנמל התעופה ייתן הצהרה משותפת. ואני ארגנתי להם מסיבת עיתונאים בנמל התעופה, בא מתי, לא להם, למתי. ומתי קרא סטייטמנט שיכול להיות מהפכני. אלא מאי? כמו כל המאמצים שלנו באותה תקופה, עם כל המעצורים הפוליטיים בשני הצדדים, בעיקר בצד הפלסטיני, הדברים לא נאמרו עד הסוף. ותמיד נעצר באיזשהו מקום לפני הסוף, שקלקל את שקלקל את האפקט. למשל, באותה הצהרת ראש השנה, היה כתוב, אלוף המילואים מתי פלט נפגש עם נציג בכיר של ארגון השחרור הפלסטיני, אבל לא נאמר איזה נציג בכיר, וזה כמובן החליש מאוד. ואז זה פורסם בכל כלי התקשורת בעולם. ולמחרת היום בהודעה של מר פרוק קדומי, ראש המחלקה לענייני חוץ של אש"ף, שמעולם לא הייתה הצהרה הזאת, שאף נציג בכיר של אש"ף לא היה לו סמכות. לא רק שזה לא עזר, זה גרם נזק. והיו כל מיני פרשות כאלה הרבה.
ולכן אנחנו צעד קדימה, 2 צעדים אחורה, ונפגשנו. כן, באה יוזמת סאדאת.